איך לכפוף פאה נכון. בעצם זה פאה אותו פר אותו דבר. יש שתי סוגי פאות. יש פאות שסקין רגיל, ויש פאות טופליס או פרונטליס. החפיפה זה שונה לגמרי. אבל אתה יכול גם פאת סקין רגיל לבן לכפוף כמו, פשוט כמו ליס או טופליס, שלא להתבלבל. עכשיו, לפני חפיפה, אנחנו תמיד קודם כל צריכים לסרק את הפאה, לפתוח כל הקשרים, חייבים. כי למה? ברגע שאנחנו מכניסים במים, אם יש קשרים, אז נהיה יותר חזק. אז קודם כל טוב טוב לסרק את הפאה. עכשיו, יש לפעמים לקוחה לא חופפת פאה חודש, חודשיים, שלושה, הולכת פה עם הצווארון הגבוה, בגלל צווארון שלה או סוודר שיש לה פה בגרון, כזה דבר, נהיה פה קשרים וקשה לסרק. ואם אתה מנסה לסרק, קשרים לא יוצאים, אז אפשר להשתמש כל מיני דברים, כמו מרכך יבש, או כל מיני דברים, אבל בשום אופן ופנים, פאה לא צריכה לגעת במים עד מתי שכל קשר לא פתוח. לא להרטיב אותה, כי ברגע שהשר נרתח, נהיה עוד יותר חזק. ואז יש נשירה. שני, אנחנו צריכים להשתמש במים פושרים, לא חמים. פושר או קר. זה מספר 2, כאילו יש שלבים, מספר 1 לסרק, מספר 2 מים פושרים. אתה יכול גם לעשות את כאילו רשימה, אם אתה מוכר פאה, ופשוט הדרכה לרשום, גם לעשות וידאו על זה, איך לכפוף פאה, כי אתה לא תיקח אחריות אם ככה. אם אישה קנתה פאה, אתה נותן לה אחריות. אם היא באה, חופפת אצלך פעם אחת בחודש, לא יותר, כי שיותר מדי שר לא חופפים, זה נפתחות קשרים, כי הורסת על זה. גם לא חופפים פאה כל יום. כאילו צריך היגיון. פעם בחודש. אתה פותח מגברת כמו כרטיסייה, עם הסבר. עם הסבר, אם עבר כמה חודשים ולא הגיע, זה כאילו הלך אחריות. עכשיו, אנחנו עם פאה, מסר מעובד, פאה סינית שקנו בחול, וגם טופרים, אנחנו צריכים להשתמש שמפו ומרכך ללא מלחים. כי למה? כל החומר עיבוד, סיליקון, וקס וכל מיני יורד. דברים שיש, יורד פשוט יותר מהר. אני אנסה לשמר את זה. כן. אם זה שר לא מעובד, קסטם, שגזור מקוקו ומזה עשית טופר ופאה שלא עבר שום עיבוד, לא צבע, לא החלקה, לא גוונים, לא פסים, צריך להשתמש בסוג שר מותאם לפאה. אם זה שר מטולטל, להשתמש שמפו לשר מטולטל, מרכך לשר מטולטל. אם זה חלק ודק, לשר חלק ודק. כאילו מותאם לפי פאה. אם שר דק, דק, עבה, עבה, כאילו. עכשיו, אנחנו חופפים. שמפו אפשר לשים על כל הפאה, גם חשוב מאוד חלק בפנים שמפו. למה פה אישה ששמה לראש, היא מזיעה פה. נוריד את השומניות. שומנים. אבל ברגע שאנחנו שמים מסיכה או מרכך, אסור לגעת בשורש. אפשר להשתמש כל מיני אחר כך דברים, מוסים, קרמים, סיליקונים, טיפות. זה בברכה שר טבעי מתקבל והוא מרענן,
לקצוות, כל החומרים אפשר להשתמש לפאה או לטופר עם שר לא מעובד, כי שר מעובד לא כל דבר הוא מקבל. אפשר לנסות, אבל צריך סדרה לשר מעובד. דבר שני, שלישי, שברגע אנחנו שחפפנו את הפאה, חופפים פעמיים או שלוש עד מתי שאתה רואה שמים כבר נקיים. יש כאלה, שמעתי דברים, פעניות, לפני חגים, לפני חתונות, לוקחות הרבה הרבה פאות, בלחץ שמים בגיגית, שכאילו כמו בגד שיעמוד קצת במים. אבל אחר כך שוכחים. אם שוכחים בתוך גיגית פאה עם הרבה זמן מים, זה יכול לגרום לנשירה והתקרחות פה בקרקפת. אפשר להשאיר בגיגית עד 10 דקות, אם אתה מרגיש שפאה ממש... מה שמים בפנים? שמפו. מרכך גם? או בגיגית או לא? לא, אם אתה תשים מרכך בגיגית, זה ייגע ב... אפשר לשים גם חומץ על הקצוות? אפשר. לרסס חומץ? גם, הכל אפשר. ואיך מוצאים את הריח? ריח אז אתה חופף, עד מתי שיצא ריח. לא, לפעמים יש שיער מעובד, ובשביל לתקן אותו צריך קצת עם חומץ. אחרי זה השאלה היא לשים איזה ספרי עם ריח, שינטרל את זה. אתה יכול, זה שיער, אתה יכול להשתמש הכל, רק לא לגעת בקרקפת. זה אני הבנתי. עכשיו, אני ממליצה יותר להשתמש בגיגית עם מים. הרוב... למה גיגית ולא רגיל? זו דוגמה שיש מים זורם פה, ובפנים בין ה... לא תמיד זה נוגע מים פה, אז פה הבנתי, נשאר... אז בגיגית ככה כמה... לטבול את זה, כן. ולניח אחר כך, בכמה כן. רגעים. עכשיו, בשום... אם אין גיגית ורוצים דווקא בברס, אסור בשום אופן בפנים שמים זורם על הסקין למעלה. מה זה עושה לו? זה השערות עוברות דרך הפה. פתאום אתה רואה פאה ושערות עוברות דרך כובע מבפנים. הבנתי. ואז אתה בבעיה. כן, אז צריך רק מים... אתה רוצה מים לפה, אז תהפוך ככה, או אתה טובל פה בגיגית, אבל שמים זורמים לא הגיעו... בקיצור, שרוצים לחפוף זה, את הסקין, אז חופפים מכאן עם המים. כן. הבנתי. עכשיו יש נשים, עוד טיפ, שכמוני, יש הרבה, ששמות מייקאפ. לפנים. אז זה גם צובע את ה... עכשיו, ברגע זה צובע את ה... פה. או שמים סומק, או דברים אחרים. גם יורד. עכשיו, זה לא יורד בשמפו רגיל. אז איך שהוא יורד אז מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לשים... יש את ה... ג'ל, לא ג'ל, הקצף לגילוח של כן. גבר. אתה שם פה קצף. מה עושה הקצף? הוא עומד. זה... עומד בערך 15-20 דקות, אחר כך אתה לוקח כמו מברשת שיניים לשיניים עדינות מאוד, לא קשה מאוד, כי אם קשה אתה תעשה ככה, הבנתי, זה יכול לפתוח את הקשרים. בעדינות אתה משפשף ויורד כל הצבע, שאריות של המייקאפ וזה. אם לא יורד... עם משחת שיניים אני חושב גם. אתה יכול לעשות ניסיונות, אבל... עם משחת שיניים טיפה גם, זה אותו דבר, זה מוריד. עכשיו ככה. עכשיו אני הולכת... אחרי שחפפנו, אנחנו לוקחים מגבת, והכי חשוב להוציא... פה ממש דוגמה, זה מגבת וזה מגבת, כאילו לעשות פה קצת לחץ, שכל המים ירד... יספגו. כי למה? הוא בנוי... פה 3 שכבות יש בסקין. אפשר גם לתת לזה להתייבש ככה. עכשיו, מתייבשים ככה, אם זה פאה גלית או מטולטלת. אבל קודם כל צריך להוציא פה מים. אם לא מוציאים מים, זה יכול להיות פה בועה. ואיך מוציאים את הבועה?
אז אתה שם מגבת פה, מגבת שם, ופשוט... לא, אם כבר נהיה בועה, אז ככה עושים. הבועה זה קלקלת את השקן. עד החפיפה הבאה? אם יש כבר בועה, כל חפיפה, בועה היא יותר גדולה, יותר גדולה. חפיפה לא נכונה, עושה בועה. בועה עושה מים חמים ומרקח הרבה זמן בכביסה. ואם אתה תולה ככה, כמו בגד, הפוך, אז מה קורה? מים יורד למטה, יורד אחר כך בסקין. ונתקע בסקין. פה יש בסקין מתנפח, נהיה כמו עיגול. תמיד זה, אופה, תמיד זה לתלות את זה ככה, כמו שמתקינים. כן, עכשיו יש אנשים שחפפות לבד שמות על הבובה ככה. כן. אבל זה טעות גדולה, כי פה נכון שר מתייבש. אבל כובע נשארת רטובה. נשאר. עכשיו, אם הרבה זמן כובע רטובה ותפורים שם טריסים, זה יכול לעשות נשירה לשיער. גם יש ריח לא נעים. ועושה נשירה. אז עדיף לתלות על משהו כזה פתוח, שתחזיק את זה. מעובר, כן. שאתה שם פאה, שגם מבפנים זה מתייבש משהו שיהיה פתוח. וגם דוגמה, אישה שהולכת כל יום, הולכת עם פאה ומורידה פאה, גם שעשים את זה על פתוח. לא לשים על הבוב הזה. לשים שעה, שעתיים, שלוש על משהו פתוח, שכל הריח של זיעה וחם ולחות יתברר. אחר כך על הראש כדאי לשים שפאה נקייה, יש פן, סירוק, רוצה לשמור על החתונה הבאה, האירוע הבא, היא שמה פאה ככה בארון, אז זה שומר. אישה שהולכת כל יום, עדיף לשים עם המקום פתוח שיתברר גם מבפנים וגם מבחוץ.